עוגות גבינה כבר רצות בכל מקום, אז ברשותכם נלך הפעם הפוך, בגלל הוויכוח על הערך הבריאותי שלו, בגלל האלרגיות. אז למרות שמשרד הבריאות חושב אחרת, כרמל הוצאתי על שבועות נטול. חברים, אתם רוצים לבוא לאכול? כן! אז יאללה, בואו. כל הורה לילד בגיל הגן מכיר את השאלה. הוא שותה חלב? לפי נתון לא מדעי, כמעט כל ילד עשירי בישראל אלרגי לחלב פרה. אולי הרגישות למזון הנפוצה ביותר. מספיק שמישהו שותה חלב ונותן לה נשיקה, יכול לפתח תגובה אלרגית. פריחה או קוצר נשימה, זה ברמה של סכנת חיים. אחרי שלא מצא פתרון לביתה מאיה, החליטה מירב לפתוח גן אורגני. מגיעים אליה לרעננה ילדים מתל מונד, כפר יונה, מהשרון כולו. יש שתי משפחות שעברו מהמרכז לרעננה בגלל הגן. יש הורים שמוכנים לנסוע את השעה בבוקר בשביל להיות רגועים, שאין את הסכנה לחשיפה. ארוחת הבוקר כאן כוללת הרבה זרעים, ירקות, לחם אורגני, אפילו גרנולה ביתית, עם חלב שטחון משיבולת שועל. רוצים לעזור לי לבחון בשתיים? כן, אני רוצה. חלב אולי הוא המזון ההורמונלי ביותר, מזון שמיועד לבני אדם או בעלי חיים בגיל יניקה, שזה גיל של גדילה ושגשוג מהירים של תאים.